להשאיר את המטבח. הרבנים יכולים להיכנס לכל צהריים. יצא לכם פעם להיות איש זר בחדר אוכל של קיבוץ? רוב, חור כמו מרחביה של אז, שבה אנשים זרים היו מראה נדיר, בטח אנשים זרים עם מעילים ומגבעות שחורות. ככה, אחרי רגע של דממה, שבו כל העיניים מופנות אל הזרים, חדר האוכל חוזר למימוש של שגרה. אבל כשהזרים האלה מגיעים הישר מתוך זיכרונות הילדות שיושבי חדר האוכל, המבטים נשארים עליהם. אפשר לחתוך את האוויר עם סכין חלבית. שובר את הדממה פועל אחד שקם ואומר ככה שכולם ישמעו, בשביל מה באתם? חבל על העבודה שלכם ועל הדיבורים שלכם, פה לא תשפיעו כלום. חמישיית הרבנים מצד אחד, הפועל המטריס מצד שני, כל חדר האוכל מסתכל עליהם, הכל מוכן לדוקר, לסצנת השיא של המזרחון. Make the move! אז זה הרגע להקפיא את התמונה ולשים כיתובית to be continued. זמננו תם, כמו שאומרים בטלוויזיה, והרב קוק עוד לא יצא מהדוקרב במרחביה, עוד לא נגנב בפוריה, עוד לא ועוד לא ועוד לא ועוד לא. אבל, מכיוון שממילא הולכת ונוצרת כאן תחושה ש-80 ומשהו שנה עברו מאז בלי שהשתנה הרבה ביחסי דתיים חילוניים, זה יכול לחכות עוד שבוע. נתראה אם כן בשבוע הבא, באותה נקודה, דוקרב במרחביה בצהרי היום. להתראות. גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד.